נקרא את סוף חטא, כאילו, אומנם, כאילו, אנחנו עכשיו בדיוק עוברים מהעולם של השתיקה לעולם של הדיבור. אז הרב אומר, אומנם... כן, כן, קראנו את זה, אני אקרא את זה עוד פעם, ואומנם כאשר ייתן לדומיה את פקודה ואת הופעתה, אז תניג את משטרה, תכונן את עולמיה, תחדור מוקיה ותבוא עד לבחי תאומיה. ומתוכה תוציא פיירות וענפים נהדרים בכוח צומח, גדול ורענן, השיחים לו כוח, ועבור ניב שפתיים. אז תחלת נדבר, תעדר כבודה. אור הדומיה יהיה המתתרון, הפועל שפת הדיבור. שאדם נלחמים ברור עושר וכל חמדה. בואו נשפתיים שלום, שלום לחוק לקוב מהחפתים, היה פריזו למאכל, ועלה לתופה, תעתיר פעילים. אז כמו שניהל דיברנו על בכל פסקה חית, שיש דיבור שקודם לשתיקה, שהוא בונה בצורה סמויה, כי מאחורי כל דיבור ודיבור יש עולם פנימי יותר שנרמז דרך הדיבור, אבל כל התכלית של הדיבור שקודם את השתיקה, זה בעצם כל האדם שלומד תורה, שכינה שונה כנגדו, ולאט לאט מעורר את הניגון הפנימי, את מה שנמצא מעל המילים, שמעבר למילים שאותם אדם מוציא בפיו, אלא שזה מצטבר בצורה עמוקה, תקופה ארוכה, עד שמגיעים הרגע של השתיקה, שאז אדם את כל האור של התורה שהוא ספג וכל עמל התורה שלו, הם בונים בו משהו עמוק יותר, פנימי יותר, ואז מה שהרב אמר, המשכיל, בעת הידום, יש צד מסוים של עיכול פנימי, שמה שמסתתר אחרי כל הדברים הגדולים שאותם הוא למד. וכמו שהרב אמר, שאם הוא לא יכבד את השתיקה הזאת, אז כל מה שהוא בנה במשך שנים בלימוד שלו, הכל כביכול הולך לאיבוד, כאילו, כן, כי עיקר הלימוד הוא לא המילים שהוא אמר, אלא נותן התורה שגנוז במילים האלה, התוכן הפנימי שקשה להסביר אותו במילים, ושיש לו עכשיו את הרגעים המיוחדים האלה שבו יש לו עכשיו איזשהו עצירה מלדבר, יש בו איזה צד מסוים של התחדשות פנימית, היא בעצם המבוקש, שבא מכל התקופה הארוכה הזאת של העמל הדיבור של האדם, ולכן אם הוא ימרוד, כמו שאמר אומרת, במלאכת דומיה, אז הוא הורס עבודה של שנים. אבל את השני הרב אומר, זה דיבור שבא לפני השתיקה. אבל יש גם דיבור שבא אחרי השתיקה, שבזכות השתיקה הזאת, התכלית היא בעקבותה לדבר. אז תחלת לדבר בהדר כבודה, ואורך הדומיה יהיה המתתרון, הפועל שתפת הדיבור, שאחרי השתיקה בא דיבור, אבל דיבור אחר לגמרי. דיבור כזה שכל העולם הפנימי, עולם שאין מילים לבטא אותו, הוא זה שמלווה את הדיבור החדש. אז אנחנו רוצים קצת להבין מה ההבדל בין הדיבור הרגיל שקדם לשתיקה, לבין דיבור שבא בעקבות שתיקה, שהכוונה בא בעקבות תהליכים פנימיים, שבהם אדם מתכנס לתוך עצמו, ואז אחר כך חוזר לדבר, אז הוא לא חוזר למה שהיה קודם, אלא בא למקום אחר. אז זה יש כאן כמה פסקות ברב כאן סביב הדבר הזה. אני אקרא בקובץ א' תו שיניות. אולי נקרא את כל חיי האותיות בעצם, את הפסקה השלישית כאן, המקור שלה הוא באורות הקודש ב'. מה זה? חיי האותיות? כן, חיי האותיות, בדיוק. כשהמושגים העליונים מתלבשים, תודה, בהגיונות כתובים ובתיאות דיבוריות, אנו רואים בהם את הנשמה התוכית לבושה בגוף חי ופועל. שכל מי שמדבק בצד החי של התוכן, מקבל הוא שפעת חיים אפילו על ידי המגע הרוחני שלו עם אותיות ודיבורים בעצמם בצורתם הקצובה. מי שמסתכל רק על הערך התמונתי שבנוסח, עמוקה בעיניו מחומר ורוח, שכל אחד מהם אומר את עצמו, לא יודע שישפל שפלות רומרית ומקשר את נפשותו באותיות לבדן, ושגם ברצותו לקשר את עצמיותו באורך המחיית התוכן,
לא ישפיע הרוח עליו שפעת חיים, כדי שהוא מכיר אותו בצורה כזאת, שאין בכוח לאחוד את אחרים, מכיוון שאינו יכול לאחוד את לפי השקפתו את גופו, כלומר, את יוצא וקצוות עקרון הדיבורים, קל וחומר שאינו יכול לאחוד את אחרים. לכן רק אז יגלה אור החיים שמתחילים הקודשים, כשהוקחו בתור נושא קדוש, שיש בו כוח אלוקי להחיות וליצור יצורות ועולמים. עכשיו תסביר מילים קצת קשות, אני רוצה קצת להסביר מה שאף כאן אומר. היה מחלוקת גדולה בראשונים, האם הדיבור, הלשון, השפה, היא הסכמית, שמן אדם בצורה מלאכותית ייצרו כל מיני קודים מסוימים דקם להעביר מסר אחד לשני, או שהדיבור הוא טבעי, הוא בעצם לא בן אדם בצורה מלאכותית ייצרו אותו, אלא הוא בוקע מתוך האדם עצמו. כן? האם רק כאמצעי תקשורת ייצרו כל מיני מילים מסוימות להעביר מסרים מסוימים ולאט לאט למדו אותם, או שזה משהו שגם בלי שהיו מסכמים אותו, הוא היה פורט מתוך האדם עצמו. הרמב״ם יותר נוקט שהלשון היא הסכמית, הכוזרי נוקט שהלשון היא יותר טבעית, שבא לאדם, ולפי זכרוני, זה בדיוק, לפי זכרוני הרמב״ן, הכוזרי לפי זכרוני לא חילק בזה, והרמב״ן, כמו שאתה אומר, מחלק בזה בין לשון הקודש לבין שאר השפות, ששאר השפות הן מלאכותיות הסכמיות, אבל לשון הקודש, וכמו שיש את האותיות דבר בעקיבא, שמקוות אותיות הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכל שפת הקודש היא בעצם משהו עמוק שבא מבפנים של האדם, שבעצם זה מתחיל מזה שהשפה בעצם, לכן הזכרת כמו מתחילה מאותיות, כי אותיות זה הבאות חיים כן מתפרצות, שרואים שתינוק לפני שהוא אומר מילים, הוא אומר אותיות, אבל זה בעצם צורה עמוקה שדקה הוא מביע את עצמו. עכשיו יש משהו שם, זה שנגיד רוב הילדים מתחילים מהמילה הראשונה שאומרים זה אבא, כן? זה מאוד מעליף את האימהות שאומרים בהתחלה אבא, אבל כנראה שיש בזה משהו מאוד מאוד שורשי, שיש איזשהו הכוח הראשוני, העברה הפשוטה זה ה, והעברה נקראת ככה הבולמת זה ב, כן? עכשיו זה בכל השפות ככה, לא רק בעברית, זה אבא, זה בבא, זה פאפ, נכון, זה בעצם חוץ מטאטה, לא יודע למה ביידיש זה שונה, אבל ורוב השפות זה ככה שזה מבטא איזה זרמי חיים. עכשיו כל הגעה שכן באדם, הגעה, צה, זה וכולי וכולי, הם עוד לפני שיש להם מסר, הם קודם כל פרץ חיים שבא בתוך האדם, וכל האותיות דרבי עקיבא, הן בנויות על ההסברה שהאותיות הן השורשים היסודיים שבכלל בדבר השם שמיים נעשו, שבכלל חוללו את כל המציאות העולמית, כמו שהרב באורות התורה אומר שסוסי אש דן אינן אדוין דאורייתא, שבעצם אות זה מלשון אתה, כן, בא, שזה בעצם כמו סוס, איזה זרם אלוקי שפורץ על העולם, וזה כמו שהרבן אומר, וזה מתאחדה לשון הקודש מכל שפות החול, שזה לא משהו שבא מן השפה ולחוץ, אלא משהו שבא ממקי הנשמה. שמאחורי הדבר הזה, כמו שאומר כאן הרב... כאן שמה הרב לא מדבר על דיבור, מדבר על אותיות. אז אותיות, זה שהכל מתחיל מאותיות, ואחר כך מגיע למילים, זה מראה שזה כמו התפתחות של ילד, שמתחיל מתבניות ראשוניות, והמילים... זה כבר כל מיני שכלול והבא יותר מפותחת של הדבר הזה עצמו. זה לכן הרבה פעמים, כמו שהרב לכן מדבר, שיש משהו שהרבה פעמים שרוצים להבין את הצד הפנימי של דברים, אז חוזרים לשורש, וחוזרים לשורש היסודי, וחוזרים אפילו לאותיות, אפילו חוזרים לגימטריות, שזה נראה לנו לפעמים ככה קצת דרשנות, אבל זה בעצם לחזור לתבניות החיים השורשיות היסודיות של הכל בה. ושפה, ששפת הקודש, אצלה המילים זה פיתוח והמשכה חיה של התבניות השורשיות הפנימיות האלה. אבל גם הפיתוח הוא טבעי או שהוא כבר כן הסכמה? לא, גם הוא טבעי, בשביל זה. זה בדיוק עבדם לזה, בוא נאמר, הרי גם נכון שבעברית יש אותיות שאולי אין, לא יודע, בעצם ג'י יש, אבל בגימה ורים, והגעת ימנית יש נהיה לי את כל ההגעות כולם, לא יודע שיש משהו ש...
מה זה? צ'יפס. THR. CH. מה זה? צ'יפס. לא, אבל זה לא משהו אמיתי, כאילו, לא יודע. לא, לא יודע, אני, בקיצור, אבל כל השפות אחות יש את העברות האלה, אבל שנת כמה העברות האלה אחרי חזרו להיות מילים, שזה בעצם ההבדל בין לשון כל השפות אחרות. עכשיו, למה הבאתי את הדברים האלה? כי זה בעצם אומר שיש בכלל שתי סוגי דיבור. יש דיבור שהוא בא מן השפה ולחוץ, ויש דיבור שהוא בא מתוך החיים עצמם. כמו שהרב כאן אומר, בעצם אולי אני רוצה קודם כל לחבר כללית לסוגיה שלנו כאן, שדיבור שבא לפני השתיקה, זה דיבור שבא מהמקום הבחירי, מהמקום המודע של האדם, שהוא מבחוץ, הוא מנסה להעביר כל מיני מסעים מסוימים, אבל בסופו של דבר הוא עסוק רק בעולם החיצוני, במקומות כאלה שבהם גם דיבור בצורה פשוטה, זה, אם, ודאי אם הוא דיבור מלאכותי, זה דיבור שנועד להסביר לאנשים אחרים. אז מראש, השפה באה כי יש אנשים אחרים שאני צריך עכשיו להסביר להם דברים מסוימים, אז אני עושה מילים מסוימות לבטא את הדברים, וזה כבר אומר מה שדיברנו בעבר בבעייתיות בעולם של הדיבור, שאדם לא חי את עצמו, אלא חי את הצד שנמצא מחוץ אליו. אבל יש, נגיד ככה, הדיבור האמיתי זה ודיברת בם, ולא בדברים אחרים. זה דיבור שאדם לומד תורה, הוא לא לומד עם אחרים, הוא פשוט ממשיך אור אלוקי לעולם. ואולי דיבור עוד יותר גדול, זה דיבור של תפילה, שאדם אשפוך לפניו שיחי, שאדם עוד פעם לא מדבר עם מול אחרים, אלא מדבר עם קונו, אבל לצורה יותר מדויקת, תפילה זה לא שאדם מדבר עם קונו, אלא השם שפתה תפתח ופי יגיד תהילתך. לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. בצורה עמוקה, הדיבור שאדם מתפלל בתפילה זה נתינת פתח, כמו שאנחנו מדבר על התפילה המתנת של נשמה, על צורה יותר עמוקה, נתינת פתח לקדוש ברוך הוא להיות מדבר מתוך האדם עצמו. שזה דיבור, מה שאמרנו קודם, בלשון הקודש הדיבור הוא טבעי, אז זה בעצם אומר שזה דיבור שלא מתחיל מהיחס אל החוץ, אלא מתחיל מדרך הפנימי שקם באדם, כמו שהרב אומר, באגרות, הרבה פעמים הוא אומר שאני כותב לא כי יש לי כוח לכתוב, אלא כי אין לי כוח יותר לשתוק, כן? זה דיבור כזה שהוא בא בצורה, מדם מסוימת כביכול הכרחית, אבל מתפרצת מתוך החיים הפנימיים של אדם, מתפרצת ממנו ולחוץ. וזה בעצם הגדלות המיוחדת של דיבור שבא בעקבות השתיקה, כמו שאמרנו, שהשתיקה עצמה היא לא שתיקה מלאכותית, שאדם החליט לשתוק, יש גם שתיקה כזאת, כמו שאמרנו, אבל נדמה כאן שתיקה שתיארנו שאדם עמוס באיזה משהו מאוד מאוד פנימי, ושהוא מגיע לכלל הפשלה, מגיע לכלל מילוי שלו, אז הוא, הפירות שלו, זה המציאות הזאת שנקראת דיבור, והיה מה שאר כאן מזכיר, והיה פריו למאכל, ועליהו לתרופה, זה אותה שיחת תלמידי חכמים שזקוקה לימוד, כי זה בעצם יותר שיקוף של תהליכים פנימיים שקיים בתוך האדם שמתפרצים החוצה. וכמו שהרב כאן אומר, אם האדם מתייחס לדיבור שלו מהצד החיצוני של הדיבור שלו, ולא נותן מרכז לתהליכים הפנימיים, אז הרב אומר בעצם הדיבור הזה, כמו שאמרנו, הוא רק הסכמי, הוא מלאכותי. ואז הוא דיבור שאין בו רוח חיים, שאין בו את הדת הפנימי שבו. אז הרב אומר, יש כאן שתי דברים שבעצם יש כאן פיצול בין המילים לבין התוכן שאותו אני רוצה להעביר דרך המילים. זה רק סמלים חיצוניים שדקה אני רוצה להעביר את הדברים. אז הרב אומר, בעצם זה גוף ונשמה, זה כאילו כלים להעביר מסר ואת המסר עצמו, אבל שמופרדים זה מזה. ואז הרב אומר, גם הגוף הוא גוף מת, כי הוא גוף כזה שכולו חי את ה... צד החיצוני, כולו בעצם מאלץ, מתרגם את עצמו לצרכים של אנשים שמצאים בחוץ, ותרגום, הרב אומר, זה בגימטריה תרדמת, או רק ש... רגע, יכול להיות שתרגום את זה תרדמת? או... מה זה? תרדמת זה שתף עם זה. אז זה... תרדמה, תרדמה, נכון? כן, זה נהל בול, כן. תרגום זה תרדמה. כשאדם כל הזמן מתרגם את עצמו לאחרים, זה אומר שהוא ישן. אז מלא יוצא שהמילים שהוא אומר לאחרים, הן מילים מתות, הן רק מילים שחסרי רוח חיים. אבל הוא אומר, יותר מזה,
זה לא רק שהאות מתה, כאילו הגוף מת, אלא גם הנשמה מתה. כי זה נשמה כזאת שהיא נשארת בצד השכלי, התיאורטי המופשט שלה, אבל היא לא כזאת שפורצת ובוקעת אל החיים. ולכן הרב אומר, הדיבורים שבאים לפני השתיקה, הם דיבורים יזומים של האדם. שבהם המילים לחוד והמחשבות לחוד, המילים לכן אין בהם רוח חיים, והמחשבות הן מחשבות שנשארות מופשטות. אבל דיבורים שבאים אחרי מחשבה, זאת אומרת אחרי שתיקה, שבעצם זה אומר שהאדם בעמדה היסודית שלו הוא כולו נאמן לעצמו. אבל אז הוא פשוט לא יכול יותר שלא לשתוק, הוא חייב לדבר את הדברים האלה, זה דברים כאלה שבא, קודם כל הדיבור הוא דיבור חי, הוא הבאה חיה של העולם הפנימי שלו, אבל יותר מזה, גם העולם הפנימי שלו הוא עולם כזה שיש בו את כל פרץ אחים להתגלה כלפי חוץ. אז זה מה שנקרא לפחות חלק מהמילים כאן, מי שמסתכל רק על איך התמונת התאורים בשורה השישית, שמתקיף סגרת השעה של נוסח. כל ביניהם מחומר ורוח, כל אחד מהם מאוד בפני עצמו, שזה בעצם הוא רואה במילים רק איזשהו צד חיצוני, סמלי, שדרכם הוא מעביר מסרים לשם אחרים, לא יודע שישפל שדמות חומרית, שאת משתו באותיות לבדן, זאת אומרת שברגע שהוא יותר מדי נכנע לעולם של הדיבור, בהקשר כזה, אז הוא נכנע לדברנות ולהצגה של דברים מול אנשים אחרים, מרבה להתעסק בצד המתודי של דברים ובתורת הרטוריקה של דברים, שלכאורה הוא חושב שבזה הוא מאוד מאוד משפיע ומדבר על אנשים אחרים, אבל בצורה אמיתית זה קודם כל הוא עצמו מתרוקן, כי הוא לא חי את עצמו, הוא חי את אחרים. אז לא יודע שישפל שפלות חומרית שהוא בעצם נגרר לעולם חיצוני, שגם צריך לקשר את עצמיותו והרוח המחיית את התוכן, לא ישפיע הרוח עליו שבעת חיים. מפני שהוא מכיר אותו בצורה כזאת שאין בו כוח לחיות את אחרים, כמובן שלא יכול לחיות את לפש כתו את גופו, את יתיותיו, כל מקום שלא יכול לחיות את אחרים. כי בעצם הוא לא נותן אימון לעולם הפנימי שלו שהוא יחיה אחרים, כי אם את האותיות הוא לא מחיה, כל מקום השכרים הוא לא מחיה. בעצם מה שהרב כאן אומר זה שדיבורים אמיתיים שמצליחים להשפיע על אנשים אחרים, זה רק דיבורים כאלה שהם דיבורים שבאים, כמו שאמרנו בבחינה, של השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. במקום כזה שבו האדם לגמרי חי את עצמו, אז ממילא שהוא מדבר עם אחרים, זה בעצם פרי של העולם הפנימי שלו. נראה הרבה פעמים שבני אדם שמדברים בלשון ראותה ומסודרת, הם מצליחים הרבה הרבה להסביר דברים טובים לאחרים, ויכול שהם מצליחים להסביר דברים לאחרים. אבל השאלה, מי מצליח לשנות אנשים אחרים, זה דווקא אדם שהדיבור שלו הוא לפעמים יכול להיות דיבור פחות מסודר ופחות ממקצע, אבל שהוא בא מעמקי הנשמה שלו, אז בצורה אמיתית, מה שבאמת משנה סדרים של אנשים אחרים, שרואים נשמה מדברת, שרואים תוכן חיים פנימיים מדבר, ולכן דיבור שבא אחרי שתיקה, זה בעצם דיבור שממשיך את הנשמה, וממשיך בעצם את האור האלוקי אל החיים עצמם. אולי כאילו קצת, כן, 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 בכבוד, כן. האם האותיות זה קומה נוספת שיש ביהדות, או שבשפות אחרות פשוט זה תמיד יישאר חיצוני גם אם האדם... אם הוא יצא כגוואלט למשל ביידיש, יכול להיות שזה כן יהיה משהו פנימי כזה. מה יש ביידיש? לא, אני רוצה לצחוק, לצחוק אמרתי. לא, כן, אמרתי כי לרב פנקס לונדון, הוא עושה גימטריה מהמילה גוואלט. אז הוא אישה. גם עין. אז אני אראה לי שהיה כותב את זה בפורים כזה, והיה ככה. עין, עין, איך הוא עשה או עין? עין, עין. עין, עין, לא, לא, לא מדלת, כי זה... עכשיו, אם זה... לא, אבל... איך, מה זה? זה עניין של חיבור ושל... לא, אתה צודק, נכון, לא, לכן נתתי לומר, יש הבחנה מהותית, קודם כל, בשל הקודש, זה שער שפות. אבל אף כאן הוא אומר שגם בשל הקודש אתה יכול לדבר מהשפה ולחוץ, ואז מילא לשון הקודש תהפך להיות כמו שער לשונות, וגם מילא במידה מסוימת להפך, באחי להפך, זה נכון שהמקום שימשיך מקורות מאוד מאוד עליונים לא יהיה קיים שם בשפות אחרות. אבל צודק שאדם יכול להיות בשפות אחרות סוף סוף, אם הוא בא מעולם מאוד מאוד כנה, מאוד מאוד פנימי, ואז מתפרץ לו הרבה דיבורים שהוא מדבר, לא יודע, אני בדיוק עכשיו שמעתי את שלום קרליבך שדיבר בפורים, יש לו איזה, וואה, זה גוואלט, באמת איך הוא דיבר שם, על שמדבר שהדבר היחידי שהוא רוצה, אומר, גם אם יבטיחו לי את אחים הכי מונגים בעולם הזה, ויבטיחו לי שבעולם הבא נהיה במקום הכי עליון, הכי נשגב, אבל
אגיד, אבל אתה תהיה גוי ולא יהודי, אני ירק להם בפנים, ואני אגיד, אני מוכן להיות יהודי, לא משנה אם אני אהיה בגיהנו, לא משנה אם אני זה, אבל רק רוצה להיות יהודי, זה מה שאני רוצה. אז הוא אמר זה באנגלית באמת, ואני לא יודע במי אתה לב, אז מה שאתה אומר, יש כאן איזה משהו עמוד פנימי שיש בזה בחינה אמיתית כזאת, רק אני אומר, יש משהו בסוף שעבר, כאילו באמת בלשון הקודש, אני... לא, יש סטיין חכם יקר מאוד, שהוא גם נמצא הרבה בעולמות פנימיים, והוא... אבל הוא דובר על בית במקורו, כאילו, הוא עלה לארץ בגיל יחסית מבוגר, הוא אמר לי שהוא מרגיש שזה ששפת האם שלו האנגלית, זה חוסם אותו בכל היכולת להיות קשורים אל הצדים הפנימיים עמוקים של התורה, כאילו יש משהו לא, אני רק בא לומר, כאילו יש משהו עמוק פנימי בלשון הקודש, שהוא באמת יותר פנימי בדבר הזה, אבל אתה צודק שהסוגיה שהרב כאן עשו כאן, אני רק הדגמתי את זה דרך לשון הקודש, שיכול לי סוף סוף שאלות אם דיבור הוא בא בצורה יזומה, או שהוא בא ממקום פנימי, וזה בעצם ההבדל בין דיבור שקדם לשתיקה לדיבור שבא בעקבות השתיקה, שהוא זה שמעורר את הפירות עצמה, אולי... כן, כן, כן. לקחת הרב ולדמן. כל פעם שהייתי תשמע אותו, הוא כאילו מדבר ראש הממשלה עכשיו ממש, כל... כן. זאת אומרת, אני לא יודע, החיות הזאת היא לא יודעת, היא מגיעה, הרב אומר, מהדומייה. הכוונה היא באה, קודם כל, מהמקום של נקי הלב, היא באה במקום כזה שבו אדם קודם כל חי את הנקודה הפנימית שלו, אדם שהוא כל הזמן עסוק בעולם של, מתחיל מעולם של דיבור ועסוק רק בדברנות, אז יש בדבר מסוים שהרמב״ם הרי זלזל באותו כת, הם מוסלמים את זה קרא לה המדברי, שבשפה הם יודעים להגיד את הכל, אבל איפה יש, כמו שהרמב״ם אומר, את המקום שצר השפה מלהביאו, את המקום מסוים הזה שקשור אל הליכה דומיה פעילה, כאילו זה כל מה שהרמב״ם שם מדבר בכל תורה שלילה, שדברים כאלה שבונים קשר עמוק לקדוש ברוך הוא בתוך עולם פנימי כזה, ואז הדיבור הוא לא הנושא, הוא יותר הבאה החיה של התהליכים הפנימיים. אני לא אוהבתי על זה קצת, שאני לא יכול לשתוק, אז אני כותב. פה הרמב״ם מדבר על שטיפת הדיבור, שזדוק הנחלים. כן, אבל איפה שטיפת הדיבור הזאת היא באה? היא באה כי אדם נגע במעיין הפנימי שבו, הוא נגע במקום הפנימי שלו, ועד מלא מתוך הדבר הזה יש משהו שיצא החוצה, אבל ההסקנות הזו שלנו בדברנות היא בעצם לפעמים מורות הדברים מהחוץ אל הפנים ולא מהפנים אל החוץ. אז עכשיו, כמו שאמרתי, חייבים גם את הדיבור החיצוני הזה כדי לגרות את הנשמה, וזה אמרתי, זה הדיבור שגדל משתיקה. אבל בסוף, אדם מגיע במקום כזה שבו הוא פשוט חי את העולם הפנימי, אז יש כאן... עכשיו הדיבור זה בדיוק המקום הזה שהשתיקה עם התיתרון על הדיבור, היא כל מיני מלווה את הדיבור הזה, אבל בסוף שבר כולם מרגישים שיותר מה שקראתי אתכם כתוב כאן. השתיקה פה זה בעצם הגילוי הפנימי. בדיוק, כן. שמה שבא מהמקום הפנימי, וזה בעצם זה המנגינה הפנימית של סד מוחד, כמו שאני כותב בעד הרקל, שמה שאדם משפיע הרבה יותר מכל הדרשות, זה כמו כל החיים שלו. וגם כשהוא דורש דרשות, לפי זוכר נהיה שם אומר, עיקר מה שאנשים מקבלים זה וואו, נפגשנו עם דמות כזאתי. כן, הזכרתי את אבחן קיאליסקי, הסיפור שכן היה לנו, לא לבוגר של ישיבה, שהוא היה, לא יודע לכם, משק דת כאילו, באיזה חטיבת גולני, ועשו איזה שבוע סיור בכל מקומות בארץ, אז היה להם גם יום בבני ברק, ואז הוא היה לו קשרים עם ה... עוזר של חיים קניבסקי, אז הוא ביקש שכל החיילים יבואו לקבל מברכה. אז הגיעו לשם, קניבסקי מסתכל לכולם, צריך להסתכל לאט לאט כולם, אומר, יש כאן כאלה שמחלה שבתות בפרסיה, אז אמרו, כן, מה טוב, אני מסתכל, אני לא יכול לברך. אז כאילו, ואז זה הלוך, והמשק דק הזה נפל רוחו, אומר, אני רציתי לקדש של שמיים, היה לי איזה, ופתאום יצאתי כזה פושט פנים, כזה בברוכה, וכל הקצינים לא מבינים מה עשיתי, וזה, ובסוף השבוע היה... משור. משור, כן. אז כל השאלו, מה הדבר הכי משתדר שם? הוא אמר, 90% כתבו, אז במפגש יצא הרב קניבסקי, כאילו. אז לא, קודם כל יש כאן משהו גדול שבעצם, מה שרציתי לומר, לא הדיבור שלך אומר, אלא מה מסתדר מאחורי הדיבור.
אבל גם אז, לא משנה, יש לי סיפור איזה, שהוא ככה התלהב, בא לעוזר של הרב קלוינסקי, סיפר לו את הדבר הזה, אמר לו, כן, הרב הסתכל, עשה לראות מי הם האנשים. וראה שגולנצ'יקים, שרובם שמה, זה אנשים שבאו מבתים ספרדים בריאים כאילו. ואם זה אשכנזים, הוא היה מברך אותם. אבל של ספרדים, ראה שהם כאלה שבאמת, עקרונית, אמורים לשמור שבתות. וידע שברגע שיגיד להם את הדבר הזה, זה ככה, לטלטל אותם, לכן הוא אמר מה שאמר כזה, כן? בכלל, הרב קלוינסקי, כל מילה שקולה, לא מוציא מילה לבטלה, זה כאילו העולם של הפנימי שבו, עולם גדול מאוד, שפתאום כל מילה ומילה, היא מילה שהיא מאוד מאוד מכוונת למקומות פנימיים, אז במקום כזה, זה מקום כזה ש... אתה מסבר אחר לבוע, לא מה שהרב זילברשטיין. בדיוק, כן. מסבר אחר לבוע. כן, זה אפילו... זה משתנה, הייתי אומר שזה מקום כזה של מילים צריכים להיות עם השתיקה הפנימית שמלווה אותם. כן, בסדר. זה יהיה אמור על בני הזדלת חופף בכתיבה, לא? מה זה, איך? זה יהיה גם אמור על הזדלת חופף בכתיבה. כן, כמו שהיה אצלו, כאילו, כן. לא, כאילו, היה לו כתיבה. לא, הכתיבה שלו בתשובות שהוא כתב לאנשים, אני עוד זה רחם ממי חופי, שחברים אצלנו היו כותבים לו. אולי. אולי, כן, לא. אתה מביא 20 דפים של שאלה, חבר שאני זוכר, הרמר ברל, אני זוכר שהוא שם כל פעם, 20 דפים של שאלה, קיבל בעמוד קטן, א', כן, ג', לא, ד', ספק, א', עיין, זה, היה שאלה אחרית שהוא שאל, אז רק זה היה שורה ארוכה, שיבוא לבני ברק יבקר אצלי, זה היה הדבר אחד שהיה חמש מילים, כאילו זה... לא, שאתה כותב, הנה חנמי, אחרי כך, שאתה כותב תורה בפועל, זה, ודיברת פעם, אז כבר כל מילה היא מילה של קודש, כאילו, אבל אני... זה מקום כזה שעוד פעם, אבל שהצד הפנימי הוא זה שמלווה את הדבר, בסוגו כאן יש כאן באלף תו שניוד, הסדר הראוי הוא שיתמלא הרוח מרשבות והרגשות. הוא אומר שאין הרון הפנימי יכול לשאת, מוכרח הוא להתפרץ החוצה בצורה של דיבורים, כן, זה, כמו שאני אומר, הדיבורים יהיו הפרי של העולם המחשבות והרגשות האלה, שזה רק אי אפשר יותר לשתוק, אז הוא מוצא את הגימור שלו, ואז אולי אפילו לכתחילה, ושם הכל מכוון להתיר פעלמים, שיהיה יכולת גם הבעיה של הדברים, אבל זה בא מתוך המשכה מהעולם הפנימי, ויהיה בסודי התשאולות והודעות על דברים והקריאות. מה שאין מספיק, איך זה של אידיאולוגיות הדיבורית, בני רוח שטף אורו, מוכרו להתגלם במעשים, אמרי ברמידתם, פעולים בעצמתם את כל התוכן העירוני של הרגשות מרשבות הנהלות. שמד עומד על צורה כזאת, העולם מתוקן, ואור ישר שופע על הכל. בפגימתה של התכונה העולמית, צריכים להמציא את התוכן מלמטה למעלה. המעשים מורים את הערך הדיבורי, והדיבורים, את הרעיונות, שזה בעצם הספר החינוך, שאחרי המעשים יש כל לבבות, אבל זה דבר כזה שבא מתוך גירוי חיצוני, שהוא זה שמדובב את העולם הפנימי, והדיבור אמור לדובב, יש משהו יותר זה, אבל זה, כמו שאומר, בא בקושי, והוא חוזר, ההוא מתעלה בכבדות, וזה לפעמים, על ידי מה שבאמצע מלאכו, התעורר ופתע פתאום, שכל התפקיד של אחרי המעשים שכל לבבות, אחרי הדיבורים, מחשבות מחשבות, זה רק לגרות ולעורר, שאחר כך ישוב אור ישר לחזור מהפנים אל החוץ. אני קורא את הפסקה הזאת, תמיד אני... דמותו של הרב צודה עומדת מול העיניים שלי, נכון, הרב צודה נהיה לי עד גיל 70, אפילו לא דיבר, לא היה לו תלמידים, כן, הוא היה רק, היה עסוק בכתיבה של כן, של עולמו הפנימי, רק בגיל 70 התחילו להגיע ראשוני התלמידים שהגיעו מכפר הרואה והתחיל ללמד אותם תורה, אז התחיל עולם הדיבור שלו, ורק בגיל 83, אז הוא ירד לשפת המעשים, כאילו, והתחיל להניע את כל התנאה הזאת של, של, כן, של כל ארץ ישראל. ונראה לי, אני, בלי, נראה לי שאני לא מגזים עכשיו, שדמות כדמות פרטית שעיצבה תהליכים בדעת ישראל, זה כאילו, כאילו, מה זה? מה שכתוב פה זה עת לדבר. פה זה משהו שזה התפרצות, הביטוי הוא מתפרץ ומדבר. נכון. פה נשמע שהרב אומר שיש זמן שעכשיו אתה מתעסק בדיבור. כן, אבל הזמן הזה הוא זמן שהעיתוי שלו זה לא כי אחד צריך להפסיד לשתוק, אלא כי כמו שהרב אומר, יש עומס פנימי כזה שהוא עכשיו מוצא את הפירות שלו, דיבור הוא פרי.
פרי בא בצורה ממלאית אחרי שהשורשים גדולים מאוד. אחרי שיש, אני חוזר לרצו את זה, שיש עולם פנימי כזה גדול, אז כל דיבור שלו הוא מכיל את כל ה-70 שנות ההתכנסות הפנימית. אחר כל מעשה שהוא עושה, שהוא מגיע לסיבה שהוא עושה מה שהוא עושה שם, זה מקפל את כל העולם הפנימי, אז זה משנה עולמות. אז זה בעצם זה תהליכים, לכן אני אומר, כמעט אלוקים שעוברים דרך המקום הזה מתוך התפרצות מאוד מאוד פנימית. עכשיו זה נכון שכמו שאתה אומר, שהגיע את הדבר מדברים, אבל הגדלות של הדיבור הזה, זה שכמו שהרב אומר, שהמטטרון של השתיקה כל מיני לבוא אותה, שלא, טוב, ניתן לו זמן השתיקה, חוזרים לדיבור. אתה בא למקום אחר לגמרי, למקום הרבה יותר פנימי. זה לא יכול להגיע למקום של צורך חיצוני שהבן אדם מדבר? הצורך החיצוני הזה הוא מקום כזה שבעצם מאלץ את הנשמה לפרוץ החוצה, וזה אתה צודק לגמרי. כי לצד שני, לדברים שאמרנו, מה מגרה את העולם הפנימי לפרוץ החוצה? כי פתאום שהעולם הפנימי מרגיש כל כך חדות ושונות בינו לבין העולם החיצוני, זה מה שיוצר דיבור. דיבור זה תמיד, וזה אתה צודק לגמרי, דיבור זה רואה מדברת עם פלוני, נכון? שזה לשון של זיווג. שזיווג הוא תמיד ששתי כוחות שונים נפגשים, אז פתאום זה מעורר כוח שלישי. הרבה פעמים, ואולי מה שאתה אומר זה דבר חזק מאוד, אני אמרתי חלק מביטוי של דיבור אמיתי, כמו שאמרתי, דיבור שבא בצורה ספונטנית ולא בא בצורה מחושבת. אבל חלק מדיבור אמיתי זה דיבור שגם אדם לא תכנן לדבר איתו, על זה שהוא פתאום ניצב אל מול אנשים אחרים, פתאום המגע של האנשים אחרים הוא זה שפתאום יוצר דיבור, כן? זה מצב כזה שאדם לא מבין איך פתאום יצאו לו מילים כאלה, כמו שרצו את האמר, נדברתי עד בזמור יותר, כן? וזה הרבה פעמים בא, כמו שאתה אומר, כי יש מגע פתאום עם איזה משהו שהוא שונה ממנו, כבכל המתח הזה, הפער הזה, פתאום מייצר דברים חדשים, יוצר איזה תנובת חיים חדשה, שדיבור חזק הוא דיבור כזה שאם אדם תכנן לו משהו מסוים, בסוף יוצא לו משהו אחר, זה רוח הקודש. זה הרוח הקודש שופיע בבית מדרשנו, זה משהו כזה שבעצם אומר שיש כאן, כמו שאתה אומר, גם הקשבה גדולה למציאות, אבל זה גם בא מתוך עולם פנימי מאוד מאוד גדול, ואז ששתי יהודים נפגשים, פתאום נוצר משהו שלישי חדש, כן? זה מה שאתה אומר, זה סקל כאן, מאמין לי, הרב כאן אומר, זרם גדול, שפות נוצרת לתוכן מעולם החיצוני, מסביבה שלנו, ונוצרות בנוצרות דוגמת גרעינים באים בחוץ, נקדים לסיום עצמכים. וזרם עוד יותר גדול הולך ופורץ תמיד מפנים, מעין שבתנו, היוצר יצורות מיצר יצורים בעוני עולמות. אלה זרים תמיד נפגשים זה בזה, זאת אומרת, יש הרבה תהליכים שקורים בחוץ, ויש לעומתם תהליכים עוצמתיים שבאים מפנים, משתתפים עם חוקותיהם ומתנגדים את חוקותיהם, החיכוך התדירי שכוחות נתנים עלינו בתוכניותינו, צריך לקבל את אור היצירה המילולית, ושבת כוח הולך ודפק את אורגני המבטא, וצמחים משותפים מחיבורם של שני הזרמים, הפנימי וחיצוני, הולכים וצמחים, ודיבורנו הולכים ושוטפים. כן, שזה בעצם מה שהרב כאן מתאר בהמשך, אני מדלג קצת על ראשית התפצות אורכים נתתים וחזון הפנימי הולך לפרץ עד שבה ניב שפה. ואנו בתחילה מלא אוצר משווה נצחק מהמון ציוריו ותאוות הבאה דוחקת מורב עושר נברא אני ונפש חיי רוח ממלא לה. שזה דיבור כזה שכמו שאמר בא מתוך איזשהו עושר ואיזשהו עומס גדול שכמו שאתה אומר אדם לא בתוך הבועה שלו. הוא מקשיב את המציאות שמצאת מבחוץ אבל יש בו גם פרץ מאוד מאוד פנימי שבא מפנים אז זה לא משהו מתוכנן שאדם בצורה מלאכותית תכנן לומר משהו סיים, אבל אתה צודק שזה גם לא משהו שאדם נמצא רק בתוך הבועה המסוימת שלו, הוא מאוד מאוד חי, מאוד מאוד מקשיב, מאוד מאוד כואב את מה שקורה מבחוץ, אז הדבר הזה מדובב ומחולל יצירות גדולות וחדשות. כל החיים שלנו הם שתיקה ושמגיע משהו חיצוני, לא, כל החיים שלנו קודם כל הרבה דיבור, כי כשנזכות להגיע לשתיקה, אנחנו צריכים לדיברת הבאה. כי לזכות להגיע לשתיקה צריכים קודם כל להתמלא בהרבה דברים. כל החיים שלנו הם בעצם מילוי, אני מתמלא כל הזמן. כשמגיע משהו חיצוני, נכון. הוא יוצא החוצה. בדיוק, נכון. אבל זה אומר, וזה מה שאתה אומר, זה כן תראו נכון, שבעצם אדם קודם כל ממלא את עצמו הרבה, הרבה בהתחלת הדיבורים, אבל הם עצמם לאט לאט הולכים ובונים אדם מציאות פנימית. ושעכשיו כשנפגש עם משהו מבחוץ, אז יש כאן, כמו שאמרנו, זה משהו
ממילי, אבל הדבר הזה בעצם אומר שיש כאן משהו מאוד מאוד כנה, שכל העולם הפנימי מגיב לכל מה שנמצא מבחוץ, ועל ידי הדבר הזה יש כאן פרץ חיים חדש, שהוא זה שבאמת משפיע על החוץ, כי החוץ מקבל לא את מן השפה ולחוץ של האדם, הוא מקבל את כל העומק הפנימי החיים של האדם, אותו החוץ זוכר לקבל. יש גם צד מסוים, גם שהחוץ גם תורם לאדם, הוא מדייק את האדם יותר, הוא דוחק את האדם יותר, הוא בעצם תובע מהאדם עכשיו לגלות את עצמו בצורת היחס שלו למה שנמצא מבחוץ. אז זה לא אדישות למה שנמצא מבחוץ, אבל זה גם לא קנייה למה שנמצא מבחוץ. ואז יש כאן דיבור גדול. אתה צודק, אנחנו כל היום מדברים. לא נעים להגיד, הרב ציוד הלכת לגיל 70, אנחנו כבר... כן. לא באמת. איפה הדומיה נכנסת? זה השאלה. כן. לא, זו שאלה, באמת זה עבודה שצריך גם לדעת לנות אותה. אמרתי פעם בשם משה גנץ, אמרתי לכם לא, שקדוש ברוך הוא עם פה אחד, אבל עם שתי אוזניים. זה מה שהיה חסך להיות, על כל דיבור צריכים פעמיים להקשיב. הרב חלף אומר שאומות העולם, כאילו, שבדקות דעצחם דומה מצומח חי מדבר, אבל הדאגה החמישית היא השומע, ישראל, שמע ישראל. זה האוזן ששמע על הר סיני. שיש איזה משהו עושה שאנחנו צריכים גם לחיות גם עולם של הקשבה. עכשיו זה נכון שהדיבור שאנחנו, עוד פעם בדיבת הבן ולא בדברים מטלים, הוא דיבור כזה שאנחנו צריכים להחדיר לעצמנו דרכו הרבה הרבה קדושה, אבל צריכים גם, אם אנחנו לא נעכל את הדברים, לא נקשיב את הדברים, לא נחיה את הדברים מנפשנו, אז זה משהו עושה שהכל יהיה רדוד מאוד, חיצוני מאוד ושטחי מאוד, אבל לא, אני חושב בחור שרואים שאדם עכשיו איזה דברים יצבו את החיים שלו, זה שפתאום הוא זכה לשמוע ממישהו דיבור שבא עמוק עמוק עליו. זה היה סומת המשמעותית ששיטה שמשנה חיים כאילו, כן? אני לא אומר שהסברות וברורים לא תרמו הרבה הרבה לדברים. אני אומר שהדומייה זה בעצם דברים שמגיעים מעומק כאן שם, גם של אחרים. זאת אומרת, זה לא באמת זמן שאני שותק באופן הבפועל. זה מצליח לדעתי כן תהליכים מסוימים של שתיקה, שזה הכוונה להתכנס פנימה אבל לא לצאת החוצה, מה שדיברנו בפעם הקודמת. שאם אדם יותר מדי מפנה את הדברים כלפי דיבור, אז הוא עסוק כבר בביצוע של דברים, אז מתי יבוא הזמן של ההתכנסות פנימית? אז לכן יש גם רגעים של החכם בעת הידום, שצריך גם לתת מקומות לתהליכים הפנימיים גם להתבשל. וזה מה שבמיוחד מה שהמזהיר אומר, לא מתכנן את השתיקה. אבל הרבה פעמים היא קורית, יש עומס פנימי באדם. ואדם לחוץ, אז באותם רגעים כל הזמן לדבר, אנחנו כל כך נמצאים במקום קדם, אני לא יודע אם הזכרתי שבחתונות, שאני בסדר, זה בסדר גמור שרוקדים בין ברכה לברכה, אבל לפעמים אני חושב שזה בא כי מפחדים מהשקט כאילו. וכאילו, כשיש רגעים של שקט זה וואו, אז מה עשינו איתם? ולא, אני אומר, עכשיו זאת הציבור שלך, הבריקות כדי משעמים. אבל החתן והכלה, יש רגעים גדולים שהם עכשיו נוצאים מסי שלהם. זה באמת, אני עוד פעם לא בא מביקורת על דבר בעולם, אבל אני אומר, החתן והכלה, יש משהו מיוחד שהם גם מאכלים קצת פנים שקם בהם. אז בואו נגיד ככה, אם יהיה כל מיני מנגנות שיאפשרו להתקלט את עצמם, מעולה. אבל אני חושב, לפעמים יש דברים כאלה שכאילו, חייבים להציג את החתן והכלה ברגעים גדולים. למה אתה חייב, זה טוב מאוד לצחוק, אבל למה לא לתת לרגעים מיוחדים לתת להם את הכל בתוך עצמם. הרב מפריע לו שיש הפסק בין ברכים. לא, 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 אני לא אמרה, אסור לכם חדיד. לא, אבל אני גם לא מפריע לך, הכל בסדר. אני רק אומר, אני יכול להבין שיש איזה משהו גדול, שלפעמים אדם עומד משהו מסוים, וכאילו, נעכל משהו רואה כאן. ואני יותר מדבר מהזווית של האמין של האדם. אנחנו חיים בעולם כזה שאנחנו מפחדים, וואו, נהיה בשקט, אז נהיה בכלום, נרגיש את הריקול שקיים בנו, אבל זה... יש, מתי נעשה לנפשנו, מתי גם נבנה את עולם הפנימי שלנו, ומאלה, מאיזה מקום הדיבורים שלנו יבואו, לא רק הדיבורים שלכל שאלה יש לי כבר תשובה שמוכנה מראש, אלא שאם יהיה תלל הפנימי שלנו, תזרים את הדברים, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא ידבר, כאן השם שפתי תפתח. הרב, אם אני מבין נכון, אז הרב בעצם אומר שזה שאנחנו לא מספיק שותקים, זה כי אנחנו מפחדים מזה. נכון, ברור, כי מפחדים מהכלום. כי שתיקה בעינינו זה כלום, כי אנחנו כל כך משועבדים לעולם החיצוני, לעולם הדברני, לעולם שכולם מבינים אותו, אבל אנחנו מפחדים בעצם מעצמנו, מהצל של עצמנו, כי פתאום שאני אחשף רק עם עצמי, אז מה יש בתוכי?
אבל אנחנו, בגלל זה, זה פחד כזה שרק גורר אותנו עוד יותר לא למנות את עצמנו, עוד יותר לא לטפל בדיוק בזה. ואז מילא בסוף זה הופך להיות עולם ככה, מאוד עלוב כזה אם זה רק ככה. כאילו, הבנת את הסיטואציה באופן תקשורתי, כאילו קורה משהו וישר עצים לתקשורת, זה בדיוק לא נותן כאילו. ממש, ברור. זה... מסתכל על הסיטואציה בעיניים שלך לפני שאתה רצים. כן, בדיוק, כן, ממש. הפזיזות הזאת, המהירות התקשורתית הזאת, היא ממש, כאילו, מרדידה מאוד את כל החיים הפנימיים, כן. זה המטרה שלהם. מה זה איך? לפעמים זה המטרה שלהם. כן, ברור, ברור, כן. רק שלא, שלא אין זמן לחשוב כאילו, אלא, כן. בסדר. המשמעות היא שהשתיקה היא כלי לדיבור שאחר כך, המטרה הסופית זה דיבור שאחר כך, או שהשתיקה היא מטרה בפני עצמה? כן, זה בדיוק מה שפעם שעבר לפני יצרנו, בגדול תלמוד שמביא לידי מעשה, כאילו, כן, שנכון, וזה אתה... שעדיין נשאר בספק. שעדיין נשאר בספק, כאילו. שזה בעצם, אתה יכול לומר, אלמה תלמוד גדול, כי הוא הלב של הכל. אתה יכול לומר, אבל כל השלמות שלו שמביא לידי מעשה. זה ברור שבסופו של דבר אדם נועד לאלים אחרים, ויש ודאי תפקיד מאוד מאוד, כאילו, ציפייה מאוד גדולה, שהעולם הפנימי הזה יישא פירות, ואם לא יישא פירות זה כאב, אבל רק צריך לזכור שמה שמנבע את הפירות זה העולם הפנימי, ולכן, כמו שהרב אומר, ודאי שעת לשתוק ועת לדבר, חשמל, חשוד, אחר כך ממללות, הכל מוביל למילול, אבל השתיקה היא לא רק איזשהו שלב בעיניים, היא נותנת לכל הדיבור, נותנת לו נופח אחר לגמרי, נותנת לו את כל הצד הפנימי שלו. הלימוד של הרב הנזיר היא לימוד של אדם ששתק עד הסוף, כאילו? זו דוגמה. כן. אז כמו שהזכרנו, שהיה דברן גדול כזה, כאילו, כן. נתן קונטרה לעולם. לא, בדיוק, יכול לציין, נכון. יש צדיקים כאלה שנותנים קונטרה, כאילו, שבונים בחשאי. והחפץ חיים, שהיה דברה, באמת, כן, שהיה דברה, כן. אבל זה לא קשור גם לאופי של נתן? כנראה שכן. לא, אבל בוא, אני אגיד ככה, ברור שגם אם יש אופי שתקני כזה, פנימי כזה, כשהוא מדבר, זה גוואלט. כשרואים מישהו שמופיע שותק ומדבר, אז כל מילה שלו היא מילה בסלע, כאילו, יש בה איזה משהו שהמשקל שלה הוא משקל כל כך גדול, כאילו, אבל אחר כך כאן יש איזושהי שקיקה של גולת הדיבור, להתיר פעלמים, כן? שמשה רבנו שהיה לא איש דברים אנוכי, היה, כן, שימש ב... בגד לבן שאין בו אימרה, כן, ממש פרשת השבוע, נכון, בשבעת ימי המילואים. אז כמו שמר לומר, היה לבן שאין בו אימרה, אומר אימרה זה המכפלת של הבגד. שזה בעצם הצד שבו היא מתייחסת אל המציאות, יודעת גם איך להתנהל עם המציאות. אבל אז בגלל זה מבזבזת חלק מהאימרה, כן, כי אתה מתקפל כאילו. אז מכפלת זה גם בקו וגם בקוף כזה, כאילו, אז אתה קצת כאילו נסוג אל מול המציאות, ומשה היה האמירה הלבנה המופשטת הזאת היא שאין לה אף כפלים, אז הוא אומר, אמרה זה גם לשול של אמירה, כך אמר לו אומר. זה סרח העודף. איך, איך? גם במשכנה סרח העודף. שזה מה, זה מה... מתפשט לב, יכול להתקפל. כן, כן, בדיוק, כן, זה מקום של, יש לי את העולם הפנימי שלי, המכפלת באה, כי צריך גם ללכת, אם צריך להתמודד עם כל הקוצים, צריך לדעת גם איך להתאים את עצמי למציאות, אבל משה לא היה בו אימרה, אז גם הוא אומר, זה היה הסיבה שהיה תפת פעם מפקד לשון, זה היה לו גם אמירה, הוא חי את העולם הפנימי במקום הכי טוב, הכי שלם של הדברים האלה. זה מה שאומר, בא מלאך וסותרו על פיו, עושה לו את המקה בפטיש, את הגימור, שזה גם אימרה לגמר את הבגד, אבל בגלל זה הוא שוכח את כל התורה כולה, בגלל זה הוא שוכח את העולם הפנימי. צריכים קודם כל את האור הגדול הזה, שחי קודם כל את הלפני ולפני, וחי את המציאות הפנימית. אבל זה ודאי, רק אמרתי את זה כהקדמה, כי בספר דברים, אלה הדברים אשר דבר משה יש אלוקים. כמו שהדבר שאומר, בתחילה אמר לו, יש דברים אנוכי, אבל זכות זה זכה להיות ששכינה מדברת בתוך גרונו, ודאי שהתכלית האחרונה היא שזה יישא הרבה בפירות, אבל אנחנו רק כל מיני עסוקים, מאיזה מקום יבוא הדיבור, האם המקום החיצוני, הדברני, הרטורי, או שיבוא מהמקום הפנימי, ואז הוא יהיה אחר לגמרי, כן. בעולם חברתי, הרציג אנשים מאוד גדולים, בעולם חברתי איך אפשר לחיות את הדומיה הזאת? הרי הדומיה היא מאוד רגעית, אז איך אפשר ליצור תהליך של דומיה שהוא
לפעמים ניזון מהרבה מאוד דברים חיצוניים שמפריעים לדמייתי. כן, אז צריכים ליצור עיתים ביום, זה נכון שטוב מאוד שנחיה חיי חברה. אבל צריכים למצוא עיתים ביום, השבוע, בחודש, כל אחד בעיתוי שלו, מתי יעשה לנפשו. ובמיוחד, כמו שאמרתי, זה לא דברים שאדם יוזם אותם. אבל שיש לו תקופות מסוימות בחיים שבהם הוא מרגיש, רגע, אני לא יכול יותר עכשיו עם כל העומס החברתי שקיים לי, זה בסדר גמור שאותם רגעים, תלך לאיזשהו טיול, תלך לאיזושהי התבודדות, תבנה, תכבד את המקום הפנימי המסוים הזה, ואנחנו לא מספיק מכבדים גם את הרגעים האלה של טים חשות, שבזכותו תחזור אחר כך למקום כזה של דיבור, למקום הרבה יותר גדול. ויש משהו שמאוד, כמו שאתה אומר, מפחדים מעצמנו, כי אנחנו נגררים אחרי דברים מסוימים, ואנחנו לא נותנים למקומות הפנימיים האלה את האימון הפנימי שבהם. במיוחד, אבל בוא נאמר, כן יש ביקורת, שגם כשאתה נמצא בחברה אתה מדבר, לפחות במקום הזה, אל תהיה מחושבן. אל תדבר את השפה המלכותית, תדבר את השפה הכנית הפנימית שקיימת בתוכך. ויש משהו מסוים שכל דיבור שיש בו, כמה שיש יותר רטוריקה ויותר חישובים טקטיים איך לדבר עם אחרים, זה אתה מרוויח בנקודות, בטקטיקה אתה מרוויח, אז באסטרטגיה אתה הפסדת לגמרי. בסופו של דבר, איבדת את הקשר הנשמות, שזה עיקר הדיבור זה זיווג, זה קשר הנשמות שקיים בין בני אדם. אני בדיוק, שבוע יצא לי לדבר עם הרבה אנשים שמתעסקים בקירוב, והרבה פעמים שמתעסקים בקירוב אנחנו לפעמים מצניעים את שם שמיים, כאילו, כן? כי זה מוקדם מדי להזכיר לשם את שם השם, אז אנחנו ככה מנסים כמה שיותר כל דבר שבקדושה להסיר ולנסות לדבר איתם בשפה שלהם. ואני חושב שלפעמים יש בזה נזק גדול מאוד, לא ברמה, לא חושב שצריכים בצורה מלאכותית להזכיר שם שמיים, אבל אם אדם מאבד את הטבעיות שלו עם עצמו, הוא לא בא בצורה כנה, לא, אלא יותר מדי בא בצורה של מה צריך להגיד לאנשים אחרים, אז את כל הסוד של הדיבור האמיתי, שהוא סוד של קשר אותנטי, כנה עם אנשים אחרים, שהוא זה שפותח את הלבבות, הוא מאבד את הדבר הסם הזה. אז כאילו הוא חושב שבנקודות הוא הרוויח, הוא פחות נראה הזוי, אבל בעצם הם רוצים לפגש עם אדם חי. עכשיו עוד פעם, אם אתה לא צריך כל שתי מילים להגיד בעזרת השם, כן? זה גם מלאכותי. אבל אם בצורה טבעית חלק מהעולם שלך זה, אז למה שהעולם שלך לא יפגש עם העולם של אחר? אין דבר שמשפיע על אחרים יותר מאשר מפגש כנה של אדם למצחוקים. נגיד במקום מאיר, אתה רואה שיש שם שלבים, יש רבנים שיותר בשלב הראשון, יש רבנים. זה כן צריך, אני לא מבין, הם מבינים כנראה יותר ממני, אני לא יודע. לא, כן, יכול להיות, צריכים כמובן, כל מורה צריך להתרשם במקווה, וצריך להתאים אותו למקווה. אבל רק אומר, זה יותר בשאלה איזה סוגיות לפתוח. יכול להיות שצריך להביא את הקדוש ברוך הוא עדיין, לא יודע. כן, בדיוק. לא, להביא את הקדוש ברוך הוא גם במקום הראשוני, יכול להיות שאני לא מתעסק בסוגיות נפיצות, ולא בסוגיות עמוקות, סוגיות מאוד פשוטות, אבל גם שמה, סוף סוף המקום של הקדוש בו נמצא גם במקומות הכי פשוטות, ובטח המקום האמיתי שלי שצריך להיות במקום זה שם. האדם שהוא מנהמת דרדקי, עיקר החדוש הוא חוזר קודם כל למקום בריא, למקום ילדותי שקיים בו, ומתוך המקום הזה הוא מצליח להשפיע יותר מכל מקום אחר כאילו. אז אולי כאן רק, אני רק לגבי זה, רק נסיים כאן מה שאומר בזין מים, עומק השם שהדיבור הבטל והמותר מגביר את התשוש הנפשי, מפל את אורתו של הנשמה המשפעת בתוך פנימותה, שאדם עלול לקבלו בטהרתו, לא בזיבוע חודר ועמוק, ולא יכשיר עצמו את הסביבה ההסתכלותית הרוחנית שלו, נתן למשכות החיצוניות הריקות והאפלות של דיבורים הבטלים, שאין בהם חיים ואור. שזה הרב אומר, הבא בגברים בטלים, זה דיבורים מבוזבזים, זה קצת הרב קצת רומז, שזה כמו כשיש בפה של מטה פגם ברית, אז יש גם בדיבור של מעלה פגם ברית, שאדם מדבר דברים שמרוקנים מתוכן, אז בעצם הוא חי חיים מבוזבזים, חיים כאלה שמרוקנים מתוכן. והרב, טוב, אני מכוון את זה אחר כך לכל הסתכלות בעולם, אני רק יותר רוצה לומר את הסוף, כאן תראו חמש עוד מסוף, אפילו הבהרה קולנית, ריקה, הגבלת קול יותר מערך המטרה שהרוח, הרצון והגם קדושה טובעת, הרי היא מפעילה את אור הרגש. עכשיו הוא אומר, בכלל דברים בטלים זה לא רק לומר שטויות, אלא גם לומר דברים בקדושה שצריך לומר אותם. אבל לומר אותם בהתלהבות יתר, בהרמת קול יותר מדי,
ממה שבאמת הדברים בצורה אמיתית צריכים להיות. הרב אומר, גם הדבר הזה, יש איזה משהו מסוים שמחזק את הריקנות, את חוסר הטבעיות, כן, היה, ואחד מה, לא נזכיר את שמו, שמצאו את הכתבים שלו בנאומים שלו מראשי הציונות, אז הוא נעם נימוס, ראו שבצד שאומר, כאן נאום חלש, לצעוק את זה בקול גדול כאילו. שברגע שהוא צועק את הדבר בקול גדול, אנשים לא שמים לב שהנימוק הוא נימוק חלש כאילו, כן, אז זה משהו שמבטא עוד פעם את, את השפה, את הביטוי של סמי לחוש, שהרב אומר שזה סותם את חרכי הנשמה מופיעת מורותיה, למה תנוע אומר של הרשעה של האמות הריסות וכל המונה של רומי, משתק את כל גלגל חמה, עד שהרשעה תקפוץ פיה, כל מסע רשמה, אומר לצול מלאך אלוקייך, וזה בדיוק בספירת ימין הורים, אנחנו רואים שכל רשעה כולה תקפוץ פיה, אבל אנחנו מגביל אומרים שאופית חונפה למייחלים לך, שוודאי שהתמיה הפנימית היא שאותם אלה שמייחלים לך יזכו לפתחון פה, שוודאי שהשלמות הגדולה שיהיה את גולת הדיבור, אבל גולת הדיבור שתבוא מתוך מייחלים לך, מתוך מקום פנימי, ואז היא תפעל את פעולתה בצורה הגדולה והשלמה שלה שנסביר.